היי יפות שלי, נתחיל את היומן קניות הזה בקדז עזריאלי, חנות שאני מאוד אוהבת. האוטפיט הראשון שרכשתי כלל סניקרס מהממות שהתאהבתי בהם ברגע שנכנסתי לחנות. שריג דקיק, ארוך מאחור, בצבע שחור שמשמש אותי מלא, ששילבתי אותו עם חצאית גם היא בהדפס שחור לבן. האוטפיט השני הוא ג'ינס קרעים, שיושב לי מהמם על הטוסיק. והסניקרס האלו שהם מהקולקציה של טיילור סוויפט, שהחלפתי אותם אחר כך לסניקרס בצבע חקי שקצת יותר אהבתי. על הסוואטשרט אאוץ' המהמם הזה בגזרה המושלמת לא ויתרתי, וקניתי אותו אפילו בצבע נוסף גם בבורדו יין. האוטפיט האחרון כולו שחור כמו שאני אוהבת עם אותן הסניקרס, ועם שריג רשת מהמם שאני חורשת עליו, אתן רואות את זה באינסטוש. גם הגוזיית בטן השחורה הזו המשיכה איתי הביתה, ואני הולכת איתה ביחד עם השריג ומקבלת תמיד מלא מלא מחמאות. אז זה היה הביקור שלי בקדז, ונמשיך לטומי. אז הגעתי לחנות המהממת של טומי אילפיגר במתחם שרונה, שאני תמיד נאבדת שם מרוב כל הדברים המהממים שהייתי רוצה לחזור איתם הביתה. הפעם פגשתי שם את סער לזרי, שהיא פשניסטה מהממת ובחורה מקסימה שאני מאוד אוהבת. עשינו שופינג, סער תראי לנו מקנית. כן. מהמם. כן. נכון. איזה אורס. שזה בכלל של בויז, וזה של בויז, כאילו גם של ילדים וגם של בנים. אבל הוא חבי. מהמם. מהמם שזה שער עזרה לי לבחור. בוא נראה את הדיטיילס שלו. התיק הזה של טומי הפך לתיק היומיומי שלי, אני חורשת עליו מלא ומקבלת עליו ים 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 מחמאות. מקווה שנהניתם מהיומן קניות הקצר שלי, ואם תרצו לראות עוד כאלו בערוץ, תרשמו לי בתגובה. נשיקות ומתה עליכן, ביי ביי.